אלי, החלטה... לא משנה איך תשאירי אותה בבית חב"ד, רק תשאירי אותו, אוקיי? אוקיי. הכל בסדר. טייק אחרון, להתחיל מהלב. טייק אחרון, הכל מהלב, הכל מהנשמה. יהיה. אבא יקר, החלטנו להקדיש לך שיר קצר, כדי לומר לך כמה מילים, מהלב הם הגיעו כמו גלים. אבא, אתה הכי מושלם, יפה יותר מכל שבעתי לעולם. מנגן ושר וגם מכין חמין, לי בהודו איש לא מאמין. אלברט היקר, בבית חב"ד היה לי אז סיפור מוזר, ואתה ממש כמו תמיד, ידעת בדיוק מה להגיד, ובכללי אתה הכי תודה שאותי אתה מכיל. איש אמת, איש שלום, איש של אהבה, עושה הכל מהכל אבל בענווה. לך אנחנו מאחלות שיתגשמו ממש כל התפילות, שתדע תמיד רק לעלות ותברך אותי בהבדלות. מרים, קחי את זה מכאן נכון, את יכולה, אל תלחצי, רק כמה ברכות. אבו שלי, יום הולדת שמח ומבדח. אוי מי גאד. אבויה, יום הולדת שמח. נו מה, אני לא רוצה לעשות. אבא שלי, יום הולדת שמח. אני אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד. אתה יקר לי ללב, ואני פשוט לא מצליחה לציין את הברכה הזאת, אז אני... מההתחלה. אבא, יום הולדת שמח, אני אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד, אין כמוך בעולם, אתה אחד יחיד במיוחד, תודה עליך. אז אבא יקר, החלטנו להקדיש לך שיר קצר, כדי לומר לך כמה מילים, מהלב הם הגיעו כמו גלים, כמו גלים. כמו גלים, אוהבות אותך אחי 3, 4 ו... אלברט, מזל טוב. מה אתה עושה בישראל? מזל טוב. היום מסיבה גדולה? משהו על האש? מנגל? משהו לשתייה? ערק? מה אתה שותה? או אתה סחי?